בוקר טוב. התחלנו כבר את ההרצאה בערוץ הנוסף. ניתן להצטרף אליו גם כן. שן. אתם, אנחנו, אני, כולנו נמצאים ונמצאות בקליניקה על פי רפואות המזרח, שזה אומר קונספציה נוספת של בריאות ואחרת, נפשית ומנטלית. אנחנו נמצאים במזרח התיכון, נמצאים במדינת ישראל. על פי רפואות המערב, אנחנו כעת נמצאים, ורפואות בכלל, רפואות כלל עולמיות הרשמיות, אנחנו נמצאים בתקופה שמוגדרת כ-COVID-19, אפידמיקס, קורונה ויירוס, שזה מצב עגום ונפשית מאוד קשה לשאת זאת, כיוון שהמצבי רוח שלנו כעת נכנסים למיסוד נוסף, שהוא מוגדר על פי אסוציאציות שונות וכן על פי associations, על פי איגודים מקצועיים שונים שתחתיו אני נמצאת כאן כרגע, שהיא אגודה של הבריאות העולמית, כלל עולמית, ואגודות של הרפואה הסינית, TCM Worldwide. שמוגדרת כאן בישראל. כיצד זה קשור לאקופונקטורה, אקופנצ'ר, דיקור בשפה העברית היומיומית, דיקור סיני לרוב. ישנם סוגים שונים ורבים של אופן הפעלת ביוסיסטמה של המערכת. ישוחח כיום על, בקצרה, בתמצות, על שן, שהיא המהות הפסיכולוגית הרשמית ברפואה המזרח. שהיא טיפה שונה. המושג הוא טיפה, אך לעומק מאוד, שונה. ואף מרחיב ומוסיף למושג המיינד, שהוא שונה ברמה הפסיכותרפויטית. ברמת ההבחנה של DSM'ים, האנציקלופדיות או הספרים או ספרי לימוד המקובלים. בלימוד הפסיכולוגיה העכשווית המקובלת, וזה נורא מעניין כיצד משולבות שני העולמות האלה, שתי הגישות האלה, ואף מוסיפות אחת לשנייה. אני מלמדת שתי שפות רשמיות בארץ של לימוד הרפואה הסינית, זו על פי השפה האנגלית וזו על פי השפה העברית. בנוסף, ישנה אפשרות להרחיב על כך חן בשפה הרוסית. בשפה הרשמית הסינית
ניתן להעביר לשלוחה של שנגדו, שיש מעוניין להרחיב בשפה הסינית, וניתן אכן לעשות זאת בשמחה. שן. כשאנו מביטים בעיניים של בן אדם, אנו לפעמים נזכרים במשהו. רואים ניצוץ, לא רואים ניצוץ, רואים שיש בוהק, שיש סבירות, שיש צלילות, שיש הבנה, שאין הבנה לעתים. בייחוד כעת שאנחנו לובשים עומדים מסיכות, אנו מאוד... התשומת לב שלנו מאוד מחודדת על המבט. אנו מביטים. במבט, בהבחנה, בדיאגנוזה, אנו על פי הדיאגנוזה של הרפואה הסינית מסורתית, מביטים באדם בעיניים ורואים שם. על פי קריטריונים יבשים, מסודרים מאוד. מה השתנה? כשאנו מדברים על ליבנו, על הלב שלנו, כשאנו מראים כל מיני צורות כאלה ואחרות שנכנסים לקרטונס ואף להתכתבויות היומיומיות שלנו בערוצי התקשורת, אנו אף מביטים בסטינג, בסדרי ההתבטאויות של הבן אדם. על פי הבחנה הרפואה הסינית הקלאסית, אנו מדברים עם השן של הבן אדם ומבינים משהו, או לא מבינים כלל. כשאנו משוחחים או כשאני מדברת בחוץ, כשיש דיבור מבולבל או מבלבל או ללא שתיקות או בשטף יצר, או כשהרופא או המורה אומר שאני כלל לא מסוגל לעמוד מול הכיתה של 150 איש או אף 40 איש או אף 3-4 ו-whatever איש, אנו מדברים על התקרבות או התרחקות, על שינוי בקצב, בקוצב הנשימה של הלב, ואף אנו שם מדברים על השן, שיש בעיה באיכות הפסיכולוגית של הנרשם. ערוצי תקשורת שלנו כלפי החוץ עם העולם, משוחחים דרך האיכות הנפשית שנקראת שן על פי הרפואה הסינית המסורתית. וישנם עוד
דרכים להתבונן בראי הרפואה הסינית, ולא רק המסורתית, ואף לא המסורתית, ואף מודרנית מאוד מאוד מאוד, על ההבחנה ועל הדרכים כיצד ניתן לעזור לבלבול, לאי הבנה, לניתוק כלשהו, ואף באפליפטינג של מצב רוח, פשוטו כמשמעו, ולא צורך להיכנס למושגים נוספים, ולא צורך להרביט בפרסונה הנוספת שאדם נושא, מבלי צורך בבדיקות חודרניות, אלא אף על פי לקיחת הדופק של הבן אדם בעדינות רבה, בתישול מסודר, בהבחנה מאוד מסודרת ומדוקדקת של קריטריונים נוספים, ובהבנה עצמית של המטפל. מה המטפל רוצה לעשות בנקודה מסוימת עם המטופל? על פי רפואה סינית יש לבדוק מבחינת ההבחנה, כיצד הפגישה הזאת נערכה, מדוע, מתוך איזה נסיבות. אנו לא ממש מאמינים במקריות של הפגישות, ושואפים קדימה לקדם את המטופלים, את עצמנו, מתוך הבנה של הצרכים ומתוך הבנה של מה מתרחש כרגע ברגע הזה בעיקר, אך תוך כדי הסתכלות לאחור על ההיסטוריה הרפואית של הבן אדם. בברכה ובשמחה, ו ובלב טוב ובריא.